ובגלל שאני שמעתי דבר אחד מהקריזה בלי הקשר, חשבתי בטעות שהתכוונת שאת ודן, ואז בגלל היריות, שהיריות התחילו, אז אני חשבתי שאנחנו נתרסק, ובגלל זה אמרתי את מה שאמרתי, לא שאני מצטער. יוחנן, יוחנן. יש לי עוד דקה שידור. וגם אני אוהבת אותך. מיאו. ביי. אתה בדרך החוצה? כבר לא. אתה יודע למה, דנדן? כי אתה פה פעם ראשונה. הכל בפיתוחים שלנו. מה זה המקום המטורף הזה? קולגה שלי, אפרים קציר, הביא לי את הסמכות על המקום הזה, ומאז אני עושה פה ככל העולה על דמיוני. אתה רואה את הדבר הזה, למשל. כמו מה זה נראה לך? מזמרה? לא, מהדר, דן, אתה מצחיק אותי. זה כפופ, בריטי פה, בריטי שם, ואנחנו את הסיפור הזה גם... מצליחה. יש לי פה עוד הרבה פיתוחים, אבל... יוחנן. אני צריך עזרה ממישהו מעודכן. מישהו מעודכן? הגעת לי יוחנן. אתה יודע אם לגאולה יש מישהו? לגאולה, לא... וסיפרתי לה הכל, כמה המחשבה לעזרה לי בכלא ו... אני. מה אתה? אני וגאולה ביחד. אתה? וגאולה? אנחנו לא תכננו שזה יקרה. אנחנו לא רצינו שזה יקרה. אני באמצע שידור. דן, אני... שמעת הכל? לא. אבל נראה לי שהבנתי. תדבר איתו. אל תשאיר את זה ככה.